נכון לעשות כדי להפוך את הילד מתלמיד שלומד קריאה לקליינט שמעוניין לרכוש קריאה? יפה, שאלה מאוד יפה. תראו, הרבה פעמים ילדים מגיעים כי אמרו להם להגיע. ובמה הם צריכים לעשות עם המורה? משהו שקשה להם, אז למה שירצו? דבר נוסף, זה על חשבון ההפסקה, אז למה שירצה? ועוד דבר, זה יוצר תדמית לא הכי מכובדת. אוטומטית הוא מגיע עם מינוס. אם אנחנו רוצים להפוך את התלמיד לקליינט, צריכים לערב אותו, צריכים לשתף אותו. ולפני זה, זה מתחיל בזה שאתה מתעניין בו. אדם שרוצה למכור ללקוח, הוא מתעניין. הוא מראה שאכפת לו ממנו. הוא מפרגן לו, הוא מחמיא לו. הוא לא ישר בא ואומר, טוב, בוא תקרא, בוא תקנה את המכנסיים ממנו. לא. יופי, אני רואה שיש לך טעם. אתה אוהב את הדברים האלה. בוא נחשוב ביחד. זאת אומרת, קודם כל להתעניין בבן אדם. לשאול אותו על דברים שהוא אוהב. איך הוא מרגיש את עצמו בקריאה. מה הוא רוצה להתקדם. לשתף אותו בתהליכים. להתייעץ איתו. לתת לו אפשרות לבחור מה כן ומה לא. זאת אומרת, להפוך אותו לשותף. ובהדרגה להעביר עליו את האחריות של הפעולה. להראות לו, הנה, עשית את זה וזה, הצלחת, אני לא יכול לעשות את זה בשבילך, רק אתה יכול לעשות את זה בשביל עצמך, הנה, עשית, הצלחת. אתה לא רוצה, כן, אז לא יהיו לך תוצאות כאלה טובות. להפוך אותו לשותף וגם לאחראי על הפעולות שלו.